אנשים. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון, ועכשיו שירה סגי ועירית חומסי מארחות מיומנויות עתיד, דיון מרתק במה הן מיומנויות שכולנו נזדקק להן בעולם המשתנה והעתידי ואיך נוכל לרכוש אותן עם אורחים משתנים, רק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, להאזנה וצפייה באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. ערב טוב, אנחנו בתוכנית מיומנויות עתיד, יום שני בשבע, פעם בשבועיים, בקבוצת מתחבטי מקצוע. והיום, תלם, יש לנו ערב חגיגי במיוחד. יש איתי פה פאנל מכובד, שתכף יציגו את עצמן. ארבע נשים מנהלות בתחומים שונים, בסקטורים שונים, ואנחנו תכף נשמע, ואנחנו היום הולכים לדבר על תופעת ההתפטרות הגדולה, שאני מניחה שכולכם, שאי אפשר לא לקרוא עליה איפשהו בתקופה האחרונה, והיא באמת מרתקת, היא תופעה ככה סופר מעניינת שקורית, ובאמת יש הרבה שמדברים אליה, אבל א', היא כל כך מעניינת ששווה להעמיק, וב', אני חושב שחלק מהייחוד שיש לנו פה, חוץ מזה שזה לייב, ואנחנו באמת עושים פה שיח, אז יש לנו פה מנהלות מהשטח, שבאמת יספרו לנו ככה איך זה נראה, איך זה מרגיש אצלהם בארגון, ואפילו אצלן ככה אישית כל אחת בתפקידה. אז קדימה, אז אני אשמח שאחת אחת, כל אחת מכן תציג את עצמה. סליחה, חוץ מהפאנל המאמם שיושב איתי פה, יש לנו גם את מירב, שתכף תציג את עצמה מטורונטו, שככה עולה איתנו בשעת הבוקר שלה, ולכבוד הוא לנו, אז כמו שאמרתי, פאנל סופר מכובד, ואני שמחה ומתרגשת להיות פה. אז אני אשמח שכל אחת באמת ככה קצת תספר משפט על עצמה, וכבר נתחיל להתחבר לנושא, ותגיד באמת איפה היא, זאת אומרת לא ברמה אישית, אבל איפה הנושא ככה מתחבר אליה, לתפקידה, לארגון שלה, ההתפטרות הגדולה. אז נעשה לפי הסדר, טוני אלייך. היי, ערב טוב, ותודה שהזמנת אותי, ממש, ממש כיף להיות כאן בפאנל המיוחד הזה עם האנשים המהממות כאן. אז אני טוני ארד פליק, אני מנהלת פיתוח בסטארט-אפ ששמו בי-האף. אנחנו נותנים הלוואות לעסקים בארצות הברית. אני גם מדריכת הורים של מכון אדלר, והיום אני בעצם משלבת את שני המקצועות האלה, ואני יועצת למנהלים ולארגונים, בעיקר למטרות צמיחה והסתגלות לעולם העבודה החדש. והנושא הזה של ההתפטרות הגדולה באמת פוגש אותי בשני הכובעים שלי, גם כמנהלת פיתוח, בהיבט הזה שמאוד קשה לגייס היום עובדים. לא יודעת אם שם, כמה זה ידוע, אבל בעצם הפונקציה שהכי הכי בחסר היום זה מהנדסים בשוק העבודה, מאוד מאוד קשה למצוא. ומגייסות. ומגייסות, נכון. זה אלה שתי הפונקציות בדיוק. אז אנחנו מאוד מתקשים לגייס עובדים, זה דבר אחד, ובצד השני של הדברים כמנהלים, בעצם מנהלים הם גם מושפעים מאוד מכל מה שקורה פוסט קורונה ובתוך הקורונה. אנחנו נקדיש לקורונה ככה, פרק. אז זהו, אז ככה אני מתחברת לנושא הזה. מעולה. אתם חווים גם התפטרויות אצלכם או פחות? אצלנו קצת פחות. Mm-hmm. יש אצלנו באמת מארג מאוד מאוד הרמוני של אנשים, יחסים מאוד מאוד קרובים וטובים. אני חושבת שזה עוזר מאוד לשמר את האנשים שמאוד מרגישים חלק ממשהו שגדול מהם. Mm-hmm. אבל לגייס אנשים חדשים זה כבר יותר מורכב. כן, בסדר, אבל את עונה לנו גם, כאילו, אפשר ללמוד גם מה כן לעשות, בשביל באמת ככה להתמודד עם ההתפטרות, וככה מקפיץ אותנו לסוף, אבל כן, תודה. גלית. טוב לכולן, ותודה רבה שירה אז שהזמנת אותי. ברור. תענוג גדול להיות פה, ובטח בנושא קובוער שנוגע לכולנו. אז שמי גלית הירש, ואני סמנכלית משאבי אנוש בחברת ניו פייז, סטארט-אפ שמפתח טכנולוגיה חדשנית בתחום הסרטן, נושא סופר משמעותי.
ואני ככה התחלתי את הקריירה כמנהלת משאבי אנוש בחברות תעשייתיות גלובליות, וגם אני עשיתי שיפט בעקבות הקורונה לסטארט-אפים בתחום ה-life science. והתופעה הזאת של ה-big resignation ככה היא באמת חוצה תרבויות ותעשיות, והיום בהחלט מרגישים את זה בסטארט-אפים, שכל הזיבה של עובד, בטח עובד מפתח או מנהל מפתח, עשויה לטלטל ככה את הארגון. ולכן זה דורש חשיבה אסטרטגית בהנהלה, איך יוצאים מחוץ לקופסה כדי למנוע את זה. אז גם אצלך בארגון אתם בעצם חווים את התופעה, ובאמת את אומרת שבארגון שהוא סטארט-אפ, אז הכאב הוא אפילו עוד יותר גדול ומשמעותי. כן, אנחנו לא חווים את זה בכמויות, אבל כן, למשל מנהל הנדסה שפתאום עוזב כדי להגשים חלום ישן וללמוד דוקטורט, זה גם משהו שפתאום חווים, ועוד נדבר על הסיבות השורש של הדבר, אבל זאת הזדמנות. בהחלט. אוקיי, תודה. נעמה? טוב, קודם כל, שוב, תודה על ההזמנה, מאוד מרגש. שמי נעמה צור, אני HR ו-Talent Acquisition Specialist בחברת Skybox Security, זו חברת סייבר גלובלית. אנחנו חברת סייבר של כ-20 שנה, פחות סטארט-אפ חדש. זה מעולה דווקא לגיוון ככה פה. ואני אגיד שדווקא אנחנו גם חווינו וחווים את הנושא הזה של ההתפטרויות. לטובת הסטארט-אפים, אגב. הרבה מהאנשים שלנו הולכים למקומות של הסטארט-אפ, מתוך החברה הכבר גדולה, היותר יציבה וכולי. כן. כשלנו באמת הכאב, אגב, אולי זה פחות המקום הקטן, אבל הכאב זה האובדן של הידע הארגוני והזיכרון הארגוני, מישהו שנמצא כבר כמה שנים בארגון, מכיר את המוצר, יודע כן. מה עשו, מה ניסו, מה לא הצליח, ופתאום צריך ללמד מישהו חדש מסקרץ', זה תמיד אתגר נורא נורא גדול. כן, ויש גם, תגידו, הרי שמתחיל להתפטרות, אז אני חושבת שיש לזה גם, איך זה אומרים, collateral damage, כאילו זה משפיע גם על אחרים, נכון? זאת אומרת, זה משהו שמפעפע. מירב, בוקר טוב לטורונטו. היי, שלום לכולם, שלום שירה. אז מאוד שמחה, כמו שאמרו, לקחת חלק. שמי מירב מינץ, אני גרה בטורונטו, בערך מעל 20 שנה בהייטק, תחום של ניהול פרויקטים, יישום של מערכות CRM, Customer Success. היום אני נמצאת בחברה שנקראת Salesforce, Director של Customer Success. אני גם עוזרת לאנשים שרוצים לעבור להייטק ולעבור לתחום של Customer Success, שזה גם איזשהו טרנד לפאנל אחר. בזמן הקורונה, התחום הזה מאוד, מאוד נגע אליי בשני היבטים. אחד, בתור מנהלת, ברגע שהתחילה הקורונה, צוות גדול של 50 איש, מנהלים ועובדים, פשוט עברנו לעבוד מהבית, והיינו צריכים לחשוב על כל מיני אסטרטגיות, איך בעצם להתנהל בסקראם מהבית. כולנו עבדנו באיזושהי מתכונת של war room, שכולם נמצאים בחדר אחד ועובדים אחד עם השני, ופתאום עברנו לחברה, לעבוד מהבית, וכמובן אי אפשר היה להוריד מהתפוקה, כי פרויקטים עדיין המשיכו. ובאופן אישי, אני עשיתי במהלך הקורונה, עברתי מהחברה שהייתי בה 14 שנה, לסיילספורס, לתפקיד של Customer Success, ותפקיד שהוא בכלל בלי צוות גדול, אז זה גם איזשהו מעבר אחד שעשיתי. מעניין. מעניין. אז טוב, אולי באמת נגיד מילה, למרות ששוב זה כתוב בכל מקום, אבל באמת התופעה הזאת של ההתפטרות הגדולה ככה ממש שוטפת את, גם את ארצות הברית וגם את בריטניה. אני חושבת שבארץ, לפחות עם מה שקראתי, אז קודם כל, אז גם לפי נתוני הלמ"ס, אז בעצם מאז מאי חל גידול במספר המתפטרים בשיעור של 30%, שזה מספר C בשנתיים האחרונות. יחד עם זאת, הם אומרים שהם עדיין לא יודעים להגיד שזה תופעה, אבל שימים יגידו, אבל אני חושבת שכולנו ככה ממש ממש מרגישים את זה בשטח, ובהחלט זה מורגשת כתופעה.
או מגמה, לא משנה איך נתייחס לזה, זה קורה. ובהקשר הזה אני כן ממש אשמח לשמוע אמת את כולכם, תכף לכל אחד יש את הפרספקטיבה שלה. מה אתם חושבות שככה מקור התופעה? זה בטח לא רק מקור אחד, נכון שיש כמה, ולכן באמת אולי נשמע את כולכן, ומה קורה? מה קורה שם? אפשר לפי הסדר, גם בסדר. אני חושבת שקודם כל המגמה הזאת היא הטריגר הוא, זאת אומרת, עכשיו בקורונה באמת אנחנו רואים את זה בסדרי גודל, אבל זה לא התחיל בקורונה. באמת יש תמורות כלכליות וטכנולוגיות מאוד רחבות בעולם שמשפיעות ומביאות לתופעה הזאת. עבורי אני חושבת שמה ש... רגע, אז אני רק אחדד, כי זה חשוב, אז את אומרת שבעצם... הייתה פה איזושהי מגמה שהתחילה עוד קודם, והקורונה כאילו עשתה לה איזושהי אקסלרציה. זאת אומרת, זה לא שפתאום קורה משהו חדש. ממש ממש שאיץ את זה, נכון. אני חושבת שהקורונה היא הביאה את כולנו לחוות משבר בסדר גודל שלא חווינו בעבר. משבר רגשי, משבר גופני, משבר קיומי, משבר הישרדותי. אנחנו כולנו מתמודדים עם... משבר זהות, משבר מי אני. ממש, נכון, תודה. ובתוך הדבר הזה זה מביא הרבה אנשים להתכנס פנימה, לשאול את עצמן שאלות על החיים של עצמם, שהם לא שאלו קודם. לא עליהם זמן, כי הם עבדו מסביב לשעון. בדיוק. מה שקורה זה שכשאנחנו קצת מתנתקים מהחיים הארגוניים, מהיום-יום, מהלחץ, מהמשימות, ממיליון טלפונים, מפגישה לפגישה לפגישה לפגישה, ואנחנו נמצאים בבית עם הילדים שלנו, ואנחנו חווים חיים מסוג אחר, זה מעורר בנו מחשבות אחרות, וזה מעורר בנו, זה נותן לנו גם זמן לרפלקשן, וזה נותן להרבה אנשים מחשבות אחרות. זאת אומרת, על המקום של נגיד העבודה בחיים שלנו, ממש. או על סדרי עדיפויות. חלומות שלי. או פה הדוקטורט. איפה אני רוצה להיות, נכון, בדיוק, זה ממש מתחבר למה שגלית אמרה קודם. כן, ויש גם בכלל כאלה שעזבו הכל, נכון? שמעתי היום על מישהי שעברה לגור במסעית, כאילו יש כל מיני, יש באמת. יש המון, יש, באמת יש, זאת ממש תופעה אנתרופולוגית, כי באמת אנשים מוכנים לוותר על המון דברים שפעם נראו מאוד מאוד קריטיים. אנשים שגרו בתל אביב ולא הסכימו לעבור רחוב ליד, כי זה נראה להם רחוק מדי, פתאום יוצאים מתל אביב ועוברים לגור בגליל, איפה שיש יותר אוויר ואיפה שיש יותר מרחב, והם לא מרגישים שהם חיים בתוך שקובית קטנה ומצומצמת. אז אנשים לקחו את ההזדמנות הזאת לעשות איזשהו רפלקשן ולחשוב מחדש על החיים שלהם, ויש לזה משמעויות מאוד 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 גדולות. הרבה מאוד אנשים גם לא חזרו לעולם העבודה. נכון, נכון, גם הרבה מאלה שהוצאו לחלט בכלל... לא, לא, לא חזרו, באמת, ככה למעגל. זה צד אחד של הדברים, ויש עוד. כן. אני רוצה להמשיך את דבריה של טוני, במובן הזה של באמת המשבר זהות הזה, שאנשים חוו למעלה משנה בבית, ושאלו את עצמם, מי אני, מה אני, מה אני רוצה להיות? הזמן הזה, אפשר, שאולי בהתחלה היה בעל כורחם, יצאו לחלט, אחר כך הגיעו למצב של אזור נוחות, לא רצו לחזור לשוק העבודה. אין מצב שאני, אחרי שחוויתי את הילדים, את בת הזוג, לחזור אחורה שוב ללחץ הזה, והברייק הזה עשה טוב בהרבה מובנים, וגם התחלואה מסביב והמוות שלא נדע, באמת הביאו את ה... תובנה הזאת של אין זמן יותר נכון מעכשיו, לחיות את החיים שלי במלואם. כן. וכן, זה משהו מאוד מטלטל ומשמעותי, שאת צודקת, זה היה קורה anyway, רק זה אקסלרציה המטורפת שקרתה בעקבות הקורונה. אוקיי. אני אתן שני סיפורים מהמשפחה שלי, שתי דוגמאות. הדוגמה הראשונה זו אני. אותי הוציאו, אם הסגר התחיל באמצע מרץ, אני מהראשון לאפריל יצאתי לחל"ת, דיברנו קצת על הצורך במגייסות. בתקופת הקורונה לא היה צורך במגייסות, אנחנו היינו הראשונות שנשלחו הביתה, ומצאתי את עצמי חודשים יושבת בבית, ללא תעסוקה, לומדת להכיר את הילד שלי, שעד עכשיו היה תמיד במסגרות. אוקיי, זמן עם הילד, זמן... זה משנה, זה מטלטל, זה פתאום צורך להמציא את עצמך מחדש, להמציא את עצמי מחדש. ולהחליט באמת מה הסדר עדיפויות שלי, ומה מעניין אותי לעשות, מה באמת חשוב לי, שכר, מרחק, גמישות, זמן עם הילד, כל הדברים האלה באמת נכנסו לאיזה סיר לחץ של, אוקיי, אתה צריך לקבל החלטה. כן.
הדוגמה השנייה, אגב, היא בדיוק המקום הזה של האנשים שפתאום, אולי בעל כורחם, עוד פעם, אבא שלי, בגיל 70 פלוס פלוס פלוס, שיבדל לחיים ארוכים, עובד במשרד הביטחון. במשרד הביטחון אין דבר כזה לעבוד ברימוט. הכל מסווג, הכל זה. וכשאתה לא יכול לעבוד במשרד, כי קורונה, ושולחים אותך הביתה, פעם ראשונה בגיל 70 פלוס, ואני בטוחה שגם אנשים צעירים ממנו, נתקלו בזה בפעם הראשונה, שמישהו שם להם ברקס על החיים שהם התרגלו אליהם. כן. ופתאום אמר, אוקיי, אולי פנסיה זה לא דבר גרוע, אולי לקחת כמה ימי חופש בשבוע זה לא דבר גרוע, אולי אני לא חייב לעבוד כל יום 5 ימים, משמונה בבוקר עד 8 ב... כל הסיטואציה הזאת הכניסה אנשים לאיזה סחרור של, רגע, מה... זאת אומרת, לערעור על, על המבנה הזה, זאת אומרת, הדבר הזה שאנחנו מכירים, אז רגע, רגע, אולי זה לא בהכרח חייב להיות ככה או להיראות ככה. מה או... שהכרנו כמאסט, כן. כבר לא. אנחנו נגיע לזה בהמשך מבחינת מה קורה היום, אבל אחד הדברים שמשל שרואים זה שאין היום מס להיות 5 ימים בשבוע במשרד. המודל ההיברידי זה, אם פעם זה היה נשמע כמו איזה אינוביישן, עכשיו זה מס. דיברנו על אלה שלא רצו לעבור רחוב בתל אביב, עכשיו הם, אם אתה לא מודל היברידי, אני לא בא להתראיין אצלך. כן. אז בהחלט כל הדבר הזה טלטל אנשים והכריח אותם לתעדף מחדש מה הם אוהבים ומה הם רוצים. אוקיי, מעולה, ותודה על הסיפור האישי. מירב, מה הדעתך? כן, כמו שחברותיי פה אמרו, זה בהחלט תופעה שהתחילה קודם. אני חושבת שכל העניין של הקורונה בעצם מביא שינוי די חד תפיסתי, שעבודה זה משהו שעושים ולא משהו שהולכים אליו. אז אם אני היום הולכת למשרד בכל יום 9-5, ולפעמים יותר, אז היום אתה יכול לשנות את העבודה שלך, אתה יכול לעבוד בבוקר, אתה יכול לעבוד אחר הצהריים, אתה יכול לקחת לך שעתיים בין לבין לעשות דברים אחרים, ובתחום הזה של ההייטק שבמיוחד מאוד מאוד קשה לשלב קריירה ומשפחה, פתאום העבודה מהבית נתנה תחושה שבאמת אני כן אפשר לשלב וכן אפשר לעשות את זה, ולא חייבים באמת לעשות את ה-9-5. בנוסף, ברגע שעבדתי מהבית, וגם ככה התחילו לי, כמו שציינתי קודם, את כל הרצון הזה לעבור למקום אחר, אז הרבה יותר קל לחפש עבודה ולהתראיין שהכל בזום ואתה נמצא בבית. כן. זה אחד הדברים שמקורת. אוקיי, אבל אני רוצה לאתגר אתכם. בעצם כולכן... דיברתם על הרמה האישית, אוקיי? אני הסתכלתי לעצמי, אני זה, אני זה, אבל אני מכירה לפחות, כאילו, אז אני אביא את זה, אנשים ש... סליחה, לא קורונה, אפרופו. שזה היה, אולי גם בגלל זה, אבל גם בגלל הארגון, זאת אומרת, אנשים עזבו ארגונים שלצורך העניין לא אהבו את איך שהם התנהלו אליהם בתקופת הקורונה, אפרופו. ש... הקורונה הרי גם הייתה, אני חושבת באופן כללי, כאילו מין כזה, כמו איזה הרמת מסך, נכון? המון דברים נחשפו, ופתאום ראינו כל מיני דברים שקורים מתחת, והרבה אנשים שפתאום גילו כל מיני דברים, ואמרו, אוי ואבוי, וחיכו באמת שהשוק יתעורר כדי לצאת החוצה, אז מה אתם חושבות? כי זה סיפורים שככה גם אני שמעתי מסביב, שככה באמת, כאילו הקורונה הייתה מין איזה נייר לקמוס כזה לאיך הארגון שלי מתנהל כלפיי. האם הוא רואה אותי, האם הוא סופר אותי, האם הוא מוריד לי מהיעדים, האם הוא מבין שיש לי פה ילדים בבית, כמה מדברים איתי, הוציא אותי לחלט, לא הוציא אותי שזה בכלל, אתם זוכרים את הדיון על חיוני, לא חיוני, שזה בכלל ככה, אני חושבת ששבר ככה איזה משהו בחיבור בין עובדים ל... ארגונים. אז נשמח לשמוע. גלית? כן, אני רוצה להתייחס לזה במובן שאני הייתי חלק מה... לצערי או לשמחתי, כחלק מביזנס שפתאום נעמד מול הקורונה ואיך מתמודדים על זה, והוצאתי הרבה אנשים לחל"ת.
לעומת היום סטארט-אפ שאני יודעת שבזמן הקורונה לא הוציא אף אחד כמעט לחל"ת, והפחית שכר, שאחר כך החזיר את השכר, אבל זה יצר סוג של סולידריות במובן הזה של כולנו באותה סירה, לעומת טלטלה של, ומשבר של אמון, ולמה אני יוצאת לחל"ת, ולא בדיוק. חבר שלי לידי במשרד, למה הוא כן, אני לא... כל ההשוואה הזאת יצרה ככה באמת משבר, ולכן עובדים היו בספק אם לחזור בכלל לאותו מקום שלא דאג להם בזמן משבר בריאותי, כלכלי, כל כך גדול. כן. כן, או שכמו שככה גם שיתפתי אתכם, או שדאג להם, אבל כאילו לא בכיוון הנכון, כמו אני חושב שסיפרתי לכם, כמו ששמעתי על אנשים שהיו חברות ששוב, אני... כאילו, אמפתית גם אליהם, גם היו במצוקה, אז כאילו שלחו מלא שוקולדים ודברים הביתה, מה שאומרו, אבל זה לא מה שאני צריך, כאילו, לא, די, די עם השוקולד הזה, כאילו, דברו אותי, תראו אותי, תורידו לי את הזה, תורידו לי מהמשימות, אל תעמיסו עליי, זאת אומרת, ואפילו כאילו מרצון טוב, לפעמים ככה יצא פחות טוב. מעניינת, נעמה? אני מעניינת, כי היה הבדל גדול בין הסגר הראשון לסגר השני, ביחס של חברות לעובדים. בסגר הראשון, כשבאמת היה שוק מוחלט, כולם תקועים בבית עם הילדים, אז באמת הראית שמעסיקים היו טיפה יותר סבלניים ויותר מבינים שבאמצע הזום קופץ איזה ילד לתוך הפריים, והיה שם איזה סוג של הכלה. כשהתחיל הסגר השני, כאילו שכחנו מזה. לפחות המעסיקים התייחסו בהרבה מקומות לעובדים, בקטע של בסדר, בסדר, הבנו, אתה סגור בבית עם הילדים, so what? אנחנו עדיין רוצים שתעבוד, ורוצים שתעבוד קשה, ותעשה את כל המשימות שלך, ומה אכפת לי שהילדים קופצים לך על הראש ועל המקלדת ועל ה... וזה היה ממש מורגש, לפחות אני, כשדיברתי עם הרבה מאוד גם מועמדים וגם עם עובדים בשוק הזה, אז עזרתי להרבה אנשים בתקופה הזאת, הרגשתי איך הם מרגישים שהארגון מזלזל בהם, שכאילו כבר, בסדר, הבנו, קורונה... יאללה, תתקדם, כן. בדיוק. וזה כבר לא משנה אם זה היה שוקולדים הביתה, או מסך הביתה, או החל מהסגר השני, זאת אומרת, מה שהיה כבר הגל השני, זה היה בקטע של, טוב, תחזור לעצמך, תתמודד עם מה שיש לך בשקט, אנחנו לא רוצים לשמוע מה הבעיות שלך. שבעצם אני חושבת ש... רגשית, נפשית לכולנו, כן? הרי כל סגר היה עוד יותר קשה, עוד יותר שוחק. מה, עוד פעם? כאילו, עוד פעם? הרי היה רק יותר שוחק, נכון? אז כאילו, זה בדיוק... הפוך. ואני רוצה לשאול אתכם, אולי תחילי מרב, באמת, אפרופו מגמה שרק התחילה, ואפרופו באמת משבר אמונים,
כאן, וגמישות שהיא גם גמישות מחשבתית, לא כל דבר, לא כל אסטרטגיה מתאימה לכל בן אדם. אם יש מישהו שלא יכול לעבוד בבוקר כי הוא מטפל בשני ילדים חולים, אז אתה לא יכול לצפות ממנו לעבוד בבוקר, אלא רק לעשות את זה מתי שהוא רוצה, בסופי שבוע או אחר הצהריים. וזה באמת מה שעשינו בארגון, וסיגלנו את זה, והעובדים היו הרבה יותר מאושרים, והתפוקה שלהם גם עלתה בסופו של דבר. הדבר האחרון זה, ומדברים על זה המון בתור מנהלים, שזה משהו מאוד חשוב, זה להיות רגיש, לחשוף מעצמך, אם לי בתור מנהלת קשה, אני חווה את אותם תסכולים, אם כן בבית, לא בבית, כן חולים, לא חולים, אני חווה את אותם תסכולים, ואני משתפת את העובדים שלי בקושי שלי יש. וזה איזשהו עניין שהוא הפגיעות הזאת, החשיפה הזאת של מנהלים, מקבלת המון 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 נקודות אצל העובד. כן, חד משמעית. תודה. אז נמשיך, אין לנו המון זמן, אז אנחנו... אז אני אדבר אולי על... סליחה. אוקיי. אז אני רוצה לציין את החשיבה האסטרטגית שצריכה לעשות בהנהלה, ובכלל כחברה, מי אנחנו, מה הזהות שלנו כמעסיקים, ומתוך זה לרדת למטה גם כמנטורינג למנהלים, איך לשכלל את שריר הגברת מוטיבציה אצל העובדים, וכמנהלת משאבי אנוש, אז כן, להגביר את היד על הדופק ולבחון את המוטיבציות האמיתיות של כל עובד ועובד. ואם בעבר הייתי נפגשת עם כל עובד פעם ברבעון, עכשיו זה פעם בחודש, למשל, ותוכנית שימור עובדים שמתבססת על אינגייג'מנט, שעשיתי בעבר, שכללה מיפוי מי עובדי המפתח שלנו, מה התוכנית הקריירה הספציפית של כל עובד ועובד. זה ככה בגדול. ההקשבה כמובן בהמשך למה שמרב ציינה, ביכולות הרכות, האמפתיה, אז גם ההקשבה למה שנאמר ולמה שלא נאמר. נורא חשוב. ולא לוותר, כמו שציינת, גם אם עובד אומר הכל בסדר, אז כן, להפוך את האבנים הגדולות ולברר את המעבר. האמת שאני מסכימה עם כל מה שנאמר, תקשורת, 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 תקשורת. אני אגיד את זה עוד כמה פעמים. לדבר עם העובדים, גם מבחינת, אם דיברנו גם על דור הזה, מה הציפיות שלי, איך אני רוצה שהם יתממשו, מה העובד שלי יכול, זאת אומרת, זה מתאים לו, זה לא מתאים לו, מבחינת זמנים, באמת לדבר על תפוקות ולא על שעות, אבל כל הזמן לדבר, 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 ושהשיח יהיה פתוח, של דיבור והקשבה, לא רק אני מנחית, אלא להקשיב גם לתשובה. וכל הזמן לעשות את התיאום ציפיות בתקשורת פתוחה, זה בעיניי אחד המפתחות הכי טובים להכל. אבל מבחינת גם מיומנות, תקשורת, ותמיד לעבוד על לשכלל אותה ולשפר אותה. כמה שאני לא חושב שאני... המתקשר הגדול, תמיד יש בטח עוד איזה טריק, עוד איזה טיפ, עוד איזה שאלה. בטח, במיוחד שגם עכשיו, קודם כל גם, כמו שאמר, גם המתקשר הכי טוב בעולם לא יודע להתמודד עם עובדים ש... כאילו שבקורונה וחולים, וכאילו זה עולם אחר שאנחנו בכלל לא יודעים איך לגשת אליו, נכון? ולכן אני מסכימה שזה מצריך יכולות הרבה הרבה יותר גבוהות מכולנו, זה ממש, כאילו בסדר, זה תמיד מערכת יחסים, ועכשיו זה נשמע לי מערכת יחסים עמוקה. אני אוסיף שתי דוגמאות על הדברים שנאמרו, מאוד מסכימה עם כל מה שנאמר. אחד בהיבט של גמישות, אנחנו כולנו צריכים לחשוב אחרת. לחשוב אחרת, ללמוד איך ללמוד, לקבל את השינוי. השינוי רק, הקצב שלו רק הולך ומאיץ. ובתוך הדבר הזה צריך כל פעם למצוא את הכלים ואת מה שמתאים. אנחנו לדוגמה ניסינו לגייס מהנדסים בכירים לארגון, ואחרי שלא הצלחנו במשך איזושהי תקופה, עשינו פיבוט, והחלטנו לגייס ג'וניורים, וכתבנו תוכנית אונבורדינג, שממש מכשירה אותם מאפס,
ממש בוגרי אוניברסיטה. Mm-hmm. מכשירה אותם מאפס למהנדסי תוכנה של פולסטאק אצלנו. והתוכנית הזאת יצאה לדרך, ואנחנו עושים אותה. ואנחנו גם רואים איך זה משפר את הארגון. זה גם נותן לאנשים בתוך הארגון הזדמנות לזרוח וללמד ולעשות מנטורינג ולהעביר את הידע שלהם. זה כמובן משפיע על התפוקות, אבל יש בזה גם הרבה מאוד... כן. זה כאילו אילץ אותך, כאילו מתוך אילוץ, אבל בעצם מאז יצא מתוק. לגמרי, כן. לגמרי. בעצם יש בזה הרבה רווחים. אז זאת דוגמה אחת, ודוגמה אחרת, אנחנו כולנו הזכרנו כאן מחוברות, בכל מיני זוויות של הדבר הזה. היום כשעובדים עושים את האונבורדינג שלהם מרחוק או היברידית, מאוד קשה לייצר תחושת שייכות, בגלל שעושים את זה מהבית, ואיך נראה הארגון, ואיך נראים האנשים. יצרנו תוכנית אונבורדינג שהיא ממש ממש עוטפת את העובד, ומאפשרת לו להיכנס לתוך הארגון בצורה חלקה, הוא יודע מתי יש לו הרצאות תוכן, ומה לקרוא איפה, ועם מי הוא נפגש, ויש לו בדי בתוך הצוות שתומך בו. זאת אומרת, ממש הרמנו תשתית שלמה של... של תמיכה ושל שיתוף, וגם נתנו מקום לאנשים שעובדים בארגון לתמוך באנשים החדשים שמצטרפים. אז זה לגמרי win-win, ואנשים שמצטרפים אלינו והצטרפו לא מעט בתקופה הזאת, פשוט אומרים שזאת חוויה משנת חיים. כן, זה נורא חשוב, כי באמת הכניסה לארגון זה נקודה נורא רגישה. זאת אומרת, זה הרבה מאוד קם ונופל שם על המקום הזה. אני חושבת שגם הרבה מכם הזכירו, אם אני כזה אסוף, הרבה פרסונליזציה. זאת אומרת, הזכרתם באמת המון המון התאמה. זאת אומרת, שאין כזה דבר, אפרופו הכללות, כאילו אין כולם ככה וכולם ככה. יש פה ממש כזה חנוך לנער על פי דרכו, והמון התאמות, וזה אולי מאלץ אותנו לעבוד קצת יותר קשה. אבל כנראה ש... לעבוד אחרת. בדיוק, לעבוד אחרת. זה תודה. זה באמת wake-up call. הזדמנות הגדולה, הייתי משנה את המונח מההתפטרות הגדולה להזדמנות הגדולה, ומהעובד שצריך להיות במקום עבודה לעובד שרוצה להיות, ורוצה שיראו אותו ולהרגיש משמעותי ובעל ערך. זה בסוף. מדהים. אז וואו, האמת שרציתי לבקש משפט לסיום, אבל אני חושבת שההזדמנות הגדולה כאילו פשוט סגר את הדבר. אז באמת, הלוואי שכולנו נאמץ את ההסתכלות הזאת, וגם נראה בזה, זאת אומרת, שוב, עם הכאב, כן, ועם האובדן, נראה בזה גם איזושהי הזדמנות לחשיבה מחודשת וחדשנות. המון המון תודה, טוני, גלית, נעמה, מירב, והיה לי לעונג, יכולנו לדבר פה עוד 4 שעות בכיף. ואנחנו מסיימות פה, אז המון המון תודה, תודה לכל מי שהיה איתנו, ונתראה בתוכנית הבאה. תודה רבה. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון, ועכשיו שירה סגי וירית חומסי מערכות, מיומנויות עתיד, דיון מרתק במהן מיומנויות שכולנו נזדקק להם בעולם המשתנה והעתידי, ואיך נוכל לרכוש אותם עם אורחים משתנים, רק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, להאזנה וצפייה באתר, בפייסבוק ובאפליקציה.